חדשות ספורט יום שני 18 בנובמבר, משחק ידידות בבלומפילד היום 21:15 בערב, שידור ספורט 5, ארגנטינה מול אורוגוואי. לפני כמה ימים ארגנטינה ניצחה 1-0 את ברזיל משער של מסי. אתמול במוקדמות אליפות אירופה פורטוגל העפילה לאליפות אירופה עם ניצחון 2-0 על לוקסמבורג, רונלדו כבש שער. היום במוקדמות אליפות אירופה במשחק מרכזי התמודדו ספרד מול רומניה. היום בליגה הישראלית בכדורסל גלבוע גליל מול נהריה. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה נס ציונה את אילת 101-69. הפועל ירושלים העפילה אתמול לרבע גמר גביע המדינה בכדורסל עם ניצחון 85-80 על הפועל תל אביב. וזאת הגרלת רבע גמר גביע המדינה בכדורסל כפי שהייתה בשבוע שעבר, והמשחקים יהיו בין 23 ל-25 בנובמבר. יש להתעדכן בתאריכים, ייתכנו שינויים. בני הרצליה תשחק מול מכבי ראשון לציון. נס ציונה מול גלבוע גליל. מכבי תל אביב מול הפועל ירושלים. הפועל חולון מול עירוני נהריה. עד כאן ספורט.